the bites of Sabashelli with Sabashelli Garupo. Totchili Michaz Homebraha, Leila, Duda Shelly, Shalom Tena Briut, Hantovim, Ailadim Shela, Shalom, Aaron, Shabtai, Nordupo, and I will let him come in. Tanaya Baitets, in Mitbachon Kaze, Iar Saitse, Ibantaitse, Tare. Pose Pirut. ופה היה כניסה של הבית שלה. שם אתם רואים? כנסת גדול וזה קטן. סבא שלי היה פה רב, בית כנסת הזה. הגשר הזה היה צפוף, בתור ילדות שלי אני זוכר, היה גשר קטן, חצי מזה, ובנו אותו ב-1967, 68 בנו אותו. נכנסים מתחת לבית ספר, כשהיינו חוזרים, נכנסים מתחת לגשר, יש גבר, והיינו מעשנים סיגריות. דולב, אתה יודע איפה אנחנו נמצאים עכשיו? צ'אנצ'ה. צ'אנצ'ה, ריבר, מהפונצטי. כן. זה הכל טבעי פה. מה אתה מעריך איזה גובה? תסתכל. ואיזה גובה המפל של הבית? יופי. הררי של רוזים. להגיע לפה זה מוסיף לחיים. על כל שנה זה אותו סבן שנה של חיים. כיף, אה? גדול? אנו גדול. Thank you.
ادارا مترو ویژه تو دیر چه لپاره مودرسی ارپاسو مودرسی دادیش یعنی البته موسمی به سفاس مو بده زارا دار را ایشی نیارا تو گت سوبر سی سیوا ماگه ها ساخا ورکشی چهود پخه بیم که وده مگره پس ات خساتی بیجه که بیجه که بیجه אתה מצלם את הים ורואה את כל הדבר הזה. תגיד, אתה זוכר איפה הלכנו אתמול? בכיוון הזה. בכל הערים האלה היית. כל הכוח הזה מסתכל לבטומי היית. לא נשארת מקום אחד. איזה מדריך טיולים יש לך, אה? טוב? תשאל אותו בשביל לעשות לו אדמה. כן.